הבטיח אולי גם כמעט תקווה. כתוב בגמרא, אין דברים בדויים לבן אדם אלא משאר שמיים לבן אמת. אין דברים? לא חלום, בדויים רק למשאר שמיים באמת. שואל רב ניסן גם מה הקשר יראת שמיים הדלת הזה. הדלת זה הפרי הכי גדול. איפה הוא גדל על הארץ? תקווה. התקווה גדל על הארץ, הוא גדל מדי. אין מרים בדויים, כתוב בגמרא, אין מרים בדויים בחלום. אין מרים בדויים בחלום, אלא למי שירא שמיים. אומר, מה הכוונה? אדם שמנמיך את עצמו, כמה שהוא יותר גדול, הוא יותר יודע להשפיל את עצמו. מה עם לבן? מה? מה עם לבן? הוא רב החלום טוב. מה? לבן רב החלום את מה שהשם אמר לו. להיזהר. בדויים? אני לא יודע. לבן. לבן הארמי. אבל לא... הוא רע בחלום. לא, אומר, דעת. אומר, מי שחולם על דעת, זה סימן שמראים לו שהוא יראי שמיים. הדעת גודלת על הרצפה. דעת, לא לבן. דעת, תקווה. הדעת גודלת על הרצפה. למה? היא גדולה. כמה שאדם יותר גדול, יותר... המתיר גם אותו דבר. נכון, זה אותו משפחה. זה אותו משפחה, אני חושב. זה כבר אומרת, אין מרים דויים אלא למי שירא שמיים. למה? ככל שאדם יותר גדול, הוא יכול יותר להכניע את עצמו לשני. לקבל מהשני. להכניס, עשה לך רב, זה לא פשוט. אני זוכר גם מה שהיה בזמני טעות שלי וחברים שלי. אני עברתי מישיבה לישיבה, אני למדתי בכל תורה. למדתי שם 3 שנים בשיעור הכי גבוה. כרגיל היו לי 2 שנים. אני באתי לפונוביץ', אז שאלו אותי אם אני רוצה להיכנס לשיעורים עדיין, או שכבר אני יכול ללמוד לבד. שאלתי את החברים שלי, אמרו לי, אם אפשר ללמוד לבד, בוודאי, לקיבוץ, זה נקרא קיבוץ, לומדים לבד, יש שיעורים לצעירים, שיעורים, אחר כך הולכים לקיבוץ שלומדים לבד כבר, עם חברים. שומעים רק שיעורים שבועיים, לא יותר. אמרו לי כולם, בוודאי עצמאי. אז מה יותר טוב לא הבנתי? יותר טוב היה אם הייתי שומע שהשיעור גם של השיעור. מה אמרו? אמרו לי, בוודאי עצמאות. שאתה תהיה חופשי לא ללמוד. לא של ללמוד, שלא צריך להיות בשיעורים. לא צריך לקבל, אני כבר יכול, לבד. להיות תלמיד זה לא פשוט. עשה לך רב. עשה לך רב, לקבל, להיות תלמיד אצל רב, זה לא קל. אדם רוצה להיות עצמאי, עושה כבר... אני לא מבין את זה, אני הפוך. אני כל שיעור מתפס. עצמאות, ככל שאדם יותר גדול, מוכן לקבל מהשני יותר. זה לא מערער את הרגשת שאני קיים, הקיום שלי. למה הילד הזה צעק לא רוצה? אם הוא שומע בקולי, זאת אומרת, הוא כאילו לא קיים. מי שיש לו ערך מלאי עצמי, יכול בקלות לקבל דעות באחרים. זה עושה לך רב. לכן אני אומר לך, יש לנו, מה אני רוצה להתכוון? איפה טעו החברים שלנו, המזרחי? המזרחי היו יחד איתנו, באותו רמה רוחנית. מזרחי או מזרוחי? מה? יש... לא, זה לא, אני מדבר... יש יהודים ממזרח. אני מתכוון... הגישה, מה שהיום קוראים לו, הציונות הדתית, איפה היא טעתה? היא טעתה בנקודה הזאת, היא רצתה... אמרה, אנחנו לא צריכים את הרבנים, שיגידו לנו מה לעשות. אז הראש יש חילונית. מה? אז בראש שלהם יש חילונית. זה העונש שלהם. אמרתם, זה כבר לא אחרי, זה העונש. זה הסוף. זה העונש. ולא מבינים, לא בעיה. לא מבינים שום דבר.
לקבל מרות זה לא קל, רבותיי. זה לא קל. יש לנו דוגמאות קצת קיצוניות. החסידים מקבלים מרות של הרבי. זה קצת קיצוני. אותנו, אנחנו בליטאים לא כל כך מקבלים את זה, שאין רשות להרער על הרב. להפך. השישי ונותן שיעור מיד מתקיפים אותו. זה שאלות. אבל בכל זאת יש את המרות, את הקבלה. רבי לשי אמר, אמר? מה? רבי לשי, מה שאמר, אז לא כמו רבי? זה יותר מזה? לא. כולם עשו את זה. זה היה לך למעשה, אבל לשאול שאלות? שאלו. החסידים לא שואלים? אסור, אין שאלה. זה כבר קיצוני קצת. זה לא יהודי. זה קיצוני. זה לא יהודי. כך, חבדניק ללא יהודים. מי שלא שואל, מי שלא שואל, הוא לא שואלים. שואלים. חבדניקים לא שואלים, יש רק תשובה, אין שאלות. הייתי בשיעורים שכל הזמן שואלים. זה לי טעים בדרך כלל. הגישה הזאת. עולם התורה מתבטל אל הרבותיו, אבל לא לגמרי. הוא שואל שאלות. מנסה להבין. זה יותר חיובי. עכשיו זה מצד המקבלים. אני רוצה להסביר, יש שני חלקים. עשה לך רב, זה מצד המקבל. למה צריך רב? בגלל שהוא אובייקטיבי. אפילו שהוא... הוא לא יותר חכם ממך, אבל אין את הניסיון הזה, שהניסיון שלך, אתה רוצה משהו. אז אתה מסתכל בצורה לא אובייקטיבית. הרב שאין לו את האינטרסים, אז הוא יכול להגיד לך בצורה יותר אובייקטיבית. מה טוב, מה היה הטוב האמיתי. זה מצד אחד. מצד שני, אם האדם לא רוצה להתבטל, זה סימן לא טוב. אבל לא כל כך פשוט. מה שאדם חושב שהוא יודע הכל. אבל בעולם שלנו יש משהו אובייקטיבי? אין אובייקטיבי. גם במדע, גם בפיזיקה, אין אובייקטיבי. יש מדע אחד, יש שני, יש שלישי. אין אובייקטיבי. אנחנו סובייקטים כולנו, גם רב. כתוב, הוא סופר סובייקט. גם סובייקט. כן, ככה בעולם הזה אין אובייקטיבי משהו. באנושות אין. לא ראה. אבל יש יותר קרוב לאמת. או, יותר קרוב לאמת, כן. יש יותר קרוב לאמת. עשה לך רב, כיוון שהוא לא, אין לו את הרצון שיש לך, אז הוא יכול לראות את זה בצורה אחרת. לכן הראיתי לכם את מה שכתוב ברש"י. רש"י מקורח רצה לראות את שמואל הנביא, שהוא רוצה לשייך את זה אליו. משה רואה שזה שייך לבנים שלו, ולא לו. למה רש"י צריך להוסיף את זה? רש"י מסביר את הטעות של קורח, הוא ראה את שמואל. רש"י מוסיף, אבל משה היה רואה. מה צריך להוסיף את המילה משה היה רואה? מה שאני רוצה להגיד, משה היה אובייקטיבי, לכן הוא ראה את האמת, מלא. כוח רק חלקית, כיוון שהוא רצה לראות מה שהוא רוצה לראות. כל כבשה רואה מהמקום שלו, רואה את הכל, כל הצום. יש לי שאלה. כן. הרבה זמן מפריע לי. איך אתה מסביר אומן, מג'יבור? איך אתה מסביר? תעשה לך רב. מה זה? זה... מישהו גאס, לא יודע מה. רבי נחמן, רב גדול. זה לא רב נחמן, זה גם... לא רב נחמן, זה בכלל לא שייך. עכשיו יש לך גם כן את הרבי בחב"ד. אני שאלתי עם אנשים שנסעו לשם, אני לא נסעתי. גם נסעים, עכשיו נסעים גם כן לניו יורק. גם נסעים לניו יורק. חב"ד נסעים לניו יורק. זה הרבי המת שלהם. כן? לא הבנתי. אבל הוא עונה למכתבים. מה? הם שולחים לו מכתבים, מקבלים תשובות. גם אני יכול לכתוב תשובות. לא, לחב"ד? מקבלים תשיבות מהרבד. זאת אומרת שאין משהו אובייקטיבי בעולם הזה. לא, אז מה זה עושה לך רב? צריכים לנסוע לאומן. וכותב מי ששם מג'יבור, יש דוקטור קשפירובסקי, שהוא שם, הוא אמר, בא, זה היה עיירה. עכשיו זה כל עיר עברי. הכל כתוב בעברית, לא שום
מג'יבור. מג'יבוש? מג'יבוש. אז מה קורה? מה תעשה לרב? תעשה לך רב מקבר? לא יודע. מה זה? מה שייך לתעשה לך רב? ולמה משוגע? למה שם אלפים, אלפים, אלפים? עשרות אלפים. ומי שבא לשם הוא כבר תפוס. לא יודע, אני לא יודע לענות לך על השאלה הזאת, צריך לחשוב על זה. אין לי בעיה. אני כעת מדבר בכלל על הגישה. דומה לרב... מי ששווה תעשה לך רב. אז אני דיברתי קודם כל על החלק שלנו, עשה לך רב, אחר כך אני צריך לדבר מה זה רב, מה התפקיד של הרב. מה זה לעשות? מה התפקיד של הרב? עשה לך רב, הכוונה, אתה מסכים לקבל מישהו שיגיד לך מה לעשות. תסכים. תסכים להגיד שמישהו שאומר לך מה לעשות. תחפש לך רב שאתה חושב שהוא אדם הגון ישר, ויגיד לך מה לעשות. כמה אפשר? מה? אפשר כמה רבנים גם כן, החזוני שאמר היום... 18. החזוני שאמר היום שאף רב לא יכול לתת לך את הכל. אין אנשים גדולים שאומרים את זה, אתה יכול לקחת רב לכמה דברים. אחד למחשבה, אחד להלכה. זה כבוד הרב. אני מדבר על סל לך, תסכים לקבל מרות משני. זה לא פשוט. נביאים, גם מחפשו את הרב, נביאים שלהם. נביאים היה עם הרב הקדוש ברוך הוא ישר. זה הרב שלהם. או, זה בעיה שלנו. לנו צריך בשר ודם להיות רב. יש לנו שני דברים. יש לנו את התורה, זה כן, זה יותר התורה. אבל גם בתורה מתחיל להיות הפרשנויות. כל אחד רוצה לפרש את הדברים כמו שהוא רוצה. גם בתורה אפשר לפרש בצורה שלא אובייקטיבית. לכן אם אתה שואל רב שהוא לא, אין לו את האינטרס שלך, יותר קל לו לענות לך. לכן הבאת את הדוגמה עם משה וקורח. מה שרשי משווי את הסיפור של קורח עם משה. קורח רואה ברוח הקודש את שמואל ואומר זה שלי, ומשה רבנו רואה את הסוף שזה לא שלו, זה של הבן שלו. זה צון, זה כבש וזה רואה כל השטח. כי זה רואה רק שטח על ידו. זה הנקודה הראשונה, שלכן חשוב לבן אדם. לכן הטעות של המזרח היה שהם רצו, חשבו, אנחנו לבד יודעים, מספיק חכם. מה זה היה? מה? מה זה היה? אני מדבר על ההתחלה. מאות אלפים. אני מדבר על ההתחלה שלהם. מה עכשיו? עכשיו זה כבר, זה כבר כלום. אז זה כלום? זה לא כלום? זה לצערי אני נראה על זה. כמות גדול? מה? כמות מאות אלפים? כן, אבל אין להם איזה משמעות איכותית. אני מדבר בתחילת הדרך. בתחילת הדרך היו אותו איכות כמו הציבור התורני של עולם הישיבות. גם הם היו רבנים לא פחות גדולים משלנו. למי עכשיו יש משמעות? למי עכשיו יש משמעות? אני מדבר, מה שמציל אותנו, זה בכל זאת נוציא אותנו שאנחנו יש לנו דרך ארץ לרבנים. זה מה שמציל אותנו. אצלם תמיד לא היה... אני אגיד לכם דוגמה, אפילו בפוליטיקה פשוטה. כשפגעו במטוס האמריקאי באיראן, כולם מה הם צעקו? מתי זה היה? לפני שלושה חודשים, ארבעה חודשים. כולם צעקו, בטוחים שאמריקה תגיב. וטראמפ לא הגיב. אתם זוכרים את הסיפור? לא זוכר. היה במפרץ. אתם זוכרים את הסיפור? היה פגיעה באונייה. לא, במטוס, במטוס. על מלאט. למטוס ללא טייס או משהו כזה. הפיל למטוס ללא טייס, וטראמפ לא הגיב. כן, כן, כן. כולם מה הגיבו ספונטנית? למה הוא לא מגיב? ומי שאובייקטיבי הסביר לטראמפ יפה מאוד. טראמפ היה יותר חכם מכולם. למה? אם היה מגיב אז היה... כל האיראנים היו מתחברים נגד אמריקה. אז כל ההשפעה של הסנקציות לא הייתה מופעלת. דווקא... זה כוח של דווקא... לפעמים המנהיג רואה מה שהצאן לא רואה. אני שמעתי מין בדיחה, לא יודע, אמר, זה לא טייס ולא אמריקאי.
זה מטוס יפני. יכול להיות. אז מה ללחם? לרובוט. לא משנה. טוב, זה לא נכון. אני רוצה לראות לכם, יש ספונטניות של אדם. ואם היה שם בן אדם? זה כבר אחרת. זה משהו אחר, זהו. לא משנה, אני מדבר, הספונטניות שלנו, כולם הגיבו, אמריקה צריכה להגיב. דווקא הוא היה הכי חכם שלא הגיב. אנחנו רואים שצריך תמיד אדם אחראי ורציני, שהוא מסתכל אחרת על הדברים. הוא לא הולך לפי רגשות, אלא הולך לפי שיקולות. אותו דבר קורה עם עזה. כולם צריכים לתת מכה, להרוס, והוא לא עושה. יש משהו דומה. כן. אז מנהיג צריך, מנהיג יש לו אחריות. צריך לעשות חשבון יותר. מנהיג יש אחריות, הוא רואה דברים אחרים. זה נכון, האחריות נותנת להסתכלות אחרת. זה עוד נושא. שאדם שאחראי, הוא מסתכל אחרת לגמרי. הוא לא הולך ספונטני ולפי רגשות. הוא הולך לפי שיקול דעת. זה עוד נקודה. אז זה נקודה נוספת. בנושא של עשה לך רב, למה רב? אדם אחראי על הציבור, מסתכל אחרת על כל דבר. אני זוכר שרב שח, היה לו דברים שראינו אותו שיגוניות, והוא צדק. לא הבנו מה פתאום. ראינו שאדם ספונטני מסתכל בלי אחריות. שרון אמר את זה, מה שרואים מכאן, כשאדם לא ראש ממשלה, אז הוא יכול לצעוק עד השמיים, כשהוא ראש ממשלה, הוא מסתכל אחרת. גם זה דמגוגיה. זה לא דמגוגיה, זה נכון במידה, זה נכון גם כן, זה לא רק דמגוגיה, זה גם נכון. זה גם נכון. כשאדם אין לו אחריות, הוא יכול לצעוק. תלחם, תעשה, תעשה. שרון עלה לרבית, רב יצחק אמר באותו זמן שזה טעות גדול. זה רע. אני לא מדבר על זה, אני מדבר על האמירה שלו. אני אומר על האמירה של מה שהוא אמר, מה שרואים מכאן, כשאתה לא ראש ממשלה, אתה יכול לצרוק עד השמיים, כשאתה ראש ממשלה, אתה מסתכל אחרת על דברים. זה נכון מה שהוא אמר, אני לא מדבר על השרון, אני מדבר על האמירה שלו, האמירה שלו היא אמיתית. כשאדם חופשי, בלי החיות, אז הוא צועק, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה. כשהוא צריך לקחת בעצמו את החיות, אז הוא מסתכל אחרת על הדברים. ככה צריך להיות. אבל לא משנה, כך אני מסביר שמנהיג, מנהיג ציבור, לא נשמע למנהיג ציבור. מה הסיבה נשמע למנהיג ציבור? מנהיג ציבור לא ספונטני. הוא חייב להיות שקול, והחיות מחייבת. עכשיו אני מתחיל להסביר מה המעלה של מנהיג. מנהיג לוקח, מסתכל אחרת על הדברים. לוקח חיות אז אחרת לגמרי. כשאתה לא צריך להיות אחראי, אתה יכול לדבר עד מחר. כשאתה צריך לקבל אחריות, אתה חושב טוב טוב לפני שאתה עושה משהו. אז אתה לא עושה הרבה דברים. יותר נכון, אתה לא עושה הרבה. או שאתה עושה דברים, כמו שבגין החליט לפצץ את הכור האטומי של סדאם חוסיין. זה היה גם כן נקרא שיגעון, אם אתם זוכרים. אני הרגיש אחריות, אמר לי, אם אני לא אעשה את זה, אז זה הסוף. בפרס צעק עליו. זהו, כשלא אחראי, אז הוא יכול לצעוק... זה נקודה שנייה. עכשיו אני רוצה לקרוא לכם... מה בגין לא עשה נכון? בגין עשה נכון מאוד, הוא הפציץ את הכור האטומי, פרס צעק עליו. כן. הוא אמר, החיות שלה לחיים של עם ישראל. כן. לא, אחרים צעקו עליו, פרס למשל צעק עליו. שלא לעשות. למה לא עשו ככה באיראן? רצו באיראן, אבל גנץ לא נתן. נדמה לי שאובמה מאוד הפריע לעשות את זה. כן, לא משנה. אני לא יודע אם זה נכון שהיה... איראן זה לא עיראק. איראן זה עם הרבה יותר חזק. הרבה יותר נחוש, הרבה יותר חכם ממה שהערבים. זה לא פשוט, רבותיי. אני לא בא להסביר מה לעשות, אני רק בא להסביר מה התפקיד של אדם אחראי.
למה, למה עשה לך רב? מה חשוב של רב? מה התפקיד של, מה הרווח של רב? רב שהוא אחראי על ציבור, אז הוא צריך לחשוב באופן אחר לגמרי. כמו שראש ממשלה חייב לחשוב בצורה אחרת מה שהציבור, צריך להיות אחראי לראות את התוצאות על כל היבטיו, ולא להתחשב במה שצועקים כולם ספונטנית, אלא צריך לחשוב מה שבאמת טוב. זה התפקיד, לכן זה נעשה לך רב. זה הסבר. עכשיו אני רוצה לדבר איתך דבר שבעיניי מאוד מאוד חשוב. החינוך יש לו שיטה, כתוב בתורה, לא תסור מכל אשר יראוך ימין ושמאל. אומרים חזל, אפילו אם הרב אומר לך דברים שנראים לך טעות. אבל הרמב"ן לומד מה הכוונה. הרמב"ן לומד, יש להניח שאתה פשוט טועה ולא הרב. למה? הוא אחראי על הציבור. כמו שאנחנו גם היום נותנים דעות, עצות לנתניהו, עצות לכל אחד שראש ושאלה, כל אחד עובר, נותנים כל מיני עצות, אנחנו לא צודקים. אנחנו לא יודעים הרי אף פעם, כשמישהו בא אליי בטענות על ראש הממשלה, אני אומר לו, אני לא יודע את הפרטים, שאל אותי מה אני אומר, אני לא יודע מה... מה הוא יודע? מה שהוא יודע, איך אני יכול להגיד לך אם הוא צודק או לא צודק. זה החיות שמחייבת משהו אחר לגמרי, וגם לא רק שהחיות, אלא מנהיג ציבור גם יש לו אינפורמציה, מה שאין לאדם רגיל. בדרך כלל, כל מנהיג ציבור יש לו אנשים שמספרים לו. אנחנו תמיד מאשימים את אלה שמספרים לה, שהם אינטרסנטים, כל ה... יש אמירה חסידית. לכל אלישע יש גר חזי. אלישע היה נביא, וגיח הזה היה שגץ. השמשים, בדרך כלל אנחנו משימים את השמשים. לכל זה, למה? הרב צריך אינפורמציה, אז הוא שומע אינפורמציה מכל מיני אנשים, ויש אנשים אינטרסנטים מספרים לו אינפורמציה שהם רוצים. אבל, זה טעות לחשוב שרק האינפורמציה הזאת מגיעה לו. הוא שומע כל מיני אינפורמציה, הוא משקלל את הדברים. יש... אצל החסידים, השמש לפעמים היה מרוויח הרבה כסף. היה נותנים לו שוחד מיטה להיכנס, אצל הרבנים שקשה להיכנס אליהם, צריך תור. יש אנשים שנתנו לו כסף שיקדים את התור שלהם. ככה, לכן היו אומרים, כל אלישע יש לו גר חסי שלו. מנהיג זה כמו בן אדם רגיל או עם סייעת הנשמיים מיוחדת? זה שני דברים. בדרך כלל אדם לא רגיל אפילו, אבל אם אדם רגיל יש לו סייעת נשמיים, לא רק סייעת נשמיים, אחריות. שלושה דברים יש כאן. יש כאן אדם שיש לו בדרך כלל כישרון יותר מהרגיל. בדרך כלל המנהיג נבחר אדם שבכל זאת יש לו כישרון יותר מהרגיל. זה דבר אחד. דבר שני, יש לו אחריות, ואחריות מחייבת. דבר שלישי, שזה העיקר, יש לו סייעת נשמיים גם כן. מי שם את מנהיג? זה קדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת שכל מנהיג זה מהקדוש ברוך הוא. סייעתא דשמיא מיוחדת. כל מנהיג. היטלר היה לו גם סייעתא דשמיא מיוחדת לרעה. הוא שם את הפצצה שעל ידו, אז מי שדחף את זה. אתם זוכרים את הסיפור שאיך היטלר ניצל. פעמיים הוא ניצל. פעם אחת במלחמת העולם הראשונה הוא ניצל. בנס. פעם שנייה בהתנגשות. זה לא פשוט. יש לכל מנהיג, מנהיג ציבור, חז"ל אומרים שזה עניין של משמיים. אז יש כל מנהיג ציבור, גם פוטין. כל אחד שמנהיג. לכן הגמרא אומרת שצריך לכבד את מנהיג. כתוב, תשים לך את המלך מה שאני אבחר לך. תשים על זה מה שאתה מחליט. מה שאני... אתה מבין מה שאני אומר? זה לא סתירה, אני לא אכנס בזה בשאלה הזאת. אני רוצה כדי להסביר את ההנהגה, כי אנחנו עומדים כדי לבני בחירות. חשוב מאוד שנשים לב לנקודה הזאת. איפה אנחנו הצלחנו ואיפה אחרים לא הצליחו. במה הצלחנו? הצלחנו לשמור על עצמנו פחות או יותר. גם לא בסדר, אבל יחסית... אתה אמרת תמיד, זה גטו הציל אותנו. כן, בסדר, אבל למה הסכמנו ללכת עם הרבנים? המזרחי שזרק את הרבנים מעליו, הפסיד את הכל. זה חבל.
אני מצטער עליהם, אבא שלי ייסד את המזרח בהונגריה, בשלו. הוא עזב אותם, הוא ראה שזה לא... כולם עברו את התהליך הזה. כולם, כולם, כמעט כולם עברו את התהליך הזה. לא, הוא סיפר לי, לא, הוא סיפר לי גם כן איך שהיה, הם מרדו ברבנים. הם נכנסו לזה כנסת ונשבעו שלא ישמעו לרבנים. אני קיבלתי הזמנה מרוסיה מקיבוץ סעד. כן. לא ידעתי מה זה שום, מתי שכבר התחלנו פה, התחלנו לעזור בתשובה, החלטנו לבוא לשם לראות. כן. באתי, קיבוץ זה גן עדן. נכון, אני הייתי שם הרבה. אני שאלתי, מי זה רב? אין. אין רב. וזה היה בשביל מכה, ואיך אתם מחליטים? כל אחד, כל אחד רב. כן. זה מה שאתה אומר. איפה זה? קיבוץ סעד. דרום. דרום, על יד עזה. קיבוץ מצוין. אני עבדתי שם הרבה. שרים ומה שאתה רוצה שם. אני מכיר את זה, כי היה לי קרוב שם והייתי עובד שם, אני הייתי הולך לשם בחופש. אבל אין להם רב. נכון. ולא צריכים. כל אחד ריגיוס. זה הטעות. זה הטעות. זה הטעות. לכן אני אומר, הם היו איתנו. זה היה 75. הם היו ממש אותו דבר, אולי אפילו יותר מאיתנו. אנשים חכמים, צדיקים, זה היה טעות. חבל, חבל. חבל. אז מה יהיה? שאלה, מה אנחנו יכולים לעשות? מה אנחנו לעשות? יש להם, יש להם, יש... תעשה לך רב, לא? לא מספיק. מה לעשות איתם? לא מספיק היום. הם מתחילים, יש ביניהם קצת, למשל, סמוטריץ הלך לרב חיים קניבסקי אחרי הבחירות. התחילו להבין שהם טעו. יש קבוצה ששם... יש לי בן, יקר, חם, שם. הם קוראים לעצם נועם, יש רוצים לעשות מפלגה חדשה, נועם. מה זה נועם? מפלגה חדשה של... כן, כן. נו, מה נקודה שלו? זה יותר אמיתי, יותר קרוב ליהדות. אה, כן? מה, יותר קרוב? ליהדות. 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 זה סמוטריץ' עם הרב טאו, הרב טאו. גרופה. לא משנה, זה נקודה חשובה. אני רואה שרוצה... מה שאני רוצה לחדש לכם את החינוך. החינוך בעיניי חשוב מאוד לפרסם אותו. חינוך? ספר החינוך. אני פה כאן לפניי. ספר החינוך. שטויים מנפלחים. למה? כתוב בתורה, לא תעשו מכל אשר יראו לך ימין ושמאל. אומרים חז"ל, אפילו אומרים לך על ימין שהוא שמאל, אז אתה צריך לשמוע להם. אומר הרמב"ן, למה אתה צריך לשמוע להם? כי בחזקת שהם לא, שאתה טועה ולא הם, כי הם יותר, בדרך כלל הם יותר אחראים, יותר חכמים, יודעים מה שאתה לא יודע, בדרך כלל. וגם יש להם סייעתא דשמיא. הוא מניח שבדרך כלל הם לא טועים. החינוך מחדש חידוש יותר גדול, אפילו הם טועים. כשאתה יודע שהם טועים, אתה צריך ללכת אחרי. זה החינוך. לא טועים. לא, החינוך אומר אפילו טועים, זה מה שאני רוצה להגיד לכם. כמו אבינו. שמאל ימין, ימין שמאל. לא, החינוך אומר לא כמו הרמב"ן. הרמב"ן אומר, אתה צריך לחשוב שמסתובב, אתה טועה, ולא הם. החינוך מחדש חידוש שאף אחד לא אומר אותו כמעט. אפילו אתה יודע שהם טועים, אתה צריך ללכת אחרי. אתה חושב? לא, זה הרמב"ן. לא, הם יכולים לטעות ולמדות. זה הרמב"ן, הרמב"ן אומר, אתה חושב שהם טועים. החינוך אומר, אפילו הם טועים, זה החידוש. מי קובע שהם טועים? ספר החינוך. חוץ ממך. זה לא נכון, אני אגיד לך. דרך יש רוקוודיסט, אני אתן לך דוגמה. ושיבה את זה, בסדר, דילה כמו סקשת. פירוי פנית, אני נהיה שיבה את זה, אתה שיבה את זה, אתה נפלימה שאתה אני גברת, אתה פירוי. נת. אבטור, יש לי דז'ה אני נהיה שיבה את זה. אני אסביר, למה זה חשוב לי? בעיניי זה מאוד חשוב החינוך הזה. באים בכל מיני שאלות, לפעמים, על רבנים שבאמת טעו. רבנים שבאמת טעו. אני אומר, אז מה יש אם טעו? אחר כך אתה יודע, באותו זמן. לא, יש דברים שאתה יכול, זה עובדות, עובדות שאי אפשר להכחיש אותן, שהן טעו. בדרך כלל מנסים לגייס את זה, להסביר את זה שזה לא טעו, זה לא נכון. יש דברים שאתה לא יכול להסביר אותם, זה טעות. אף פעם בכלל צריך ללכת לך, זה החינוך. זה אני רוצה להכיר לכם את החינוך. שזה החלטתי שהיום כדאי שיהיו בגלל זה פרשת השבוע. וזה גם נוגע לנו בקשר לכל ענייני הציבור. אם הרב יכול לטעות או לא יכול לטעות, אני מניח שהרב יכול לטעות. ראייה שלי מהתורה.
יש פרשה מיוחדת בתורה, איזה קורבן צריך להביא סנהדרין שטעה. סנהדרין שטעה, כתוב בתורה שיש עוד איזה פרוצדורה של תשובה השם, איזה תשובה צריכים לעשות סנהדרין שטעה? זאת אומרת, התורה אומרת שסנהדרין טועה. היא לא אומרת שהסנהדרין לא טועה, אנחנו לא נוצרים. הפיפיור לא טועה, אתה יודע. אפשר שוב, מה הדוגמה מהתורה? הגמרא, התורה אומרת, אם טעו בהלכה. טוב בהלכה, מה צריכים לעשות, איזה קורבן, יש קורבן מיוחד, קורבן נעלם דבר של ציבור. יש קורבן ספציאלי. יש קורבן מיוחד לסנהדרין שטעה. זאת אומרת, התורה מסכימה שטועים. אנחנו לא קתולים שהאפיפיור לא טועה. האפיפיור אומר ככה, והשני אומר בדיוק הפוך, ואז הם נמצאים בדילמה גדולה. אתם יודעים שבהיסטוריה של הנצרות היה הרבה סתירות. אפיפיור אחד אמר ככה, הוא אף פעם לא טועה, והשני אמר הפוך, גם הפוך לא טועה. אז מה יעשה האדם שרואה את זה? זורק את שניהם. אם יש לסרט, זורק את שניהם. אם אני אומר שאדם לא טועה, אלה שהולכים שלא טועה, לדעתי עושים שגיאה גדולה כאן מבחינה חינוכית. לכן אני אוהב לפרסם את החינוך. אני רוצה להכיר לכם את החינוך, כי אני חושב שהחינוך הזה חשוב מאוד בעיניי. למה? אני לא יודע אם אתם יודעים, יש קבוצה של אפיקורסים שהיה אחד שחזר בשובה וחזר להיות חילוני. הוא תקף את היהדות. יש לו אתר, אני לא יודע אם עוד קיים אתר, זה יש לו אתר. אדם קונקרטי? אה? תיאורטי. אדם קונקרטי יש כזה? מה? מה שאתה מדבר זה דבר קונקרטי או תיאורטי? לא, לא. אחד שהיה חילוני, אני הדתי, ולא נתנו לו את הכבוד שהוא רצה, חזר להיות חילוני. הוא מתקיף כל הזמן את היהדות. יש לו אתר באינטרנט. הוא מביא את מקומות שטעו. באים אליי בקושי, אתה אומר להם, באים אליי בקושי, אני מיד מוריד להם את כל הרוח. טעו? ודאי שטועים. טועים, כתוב בחינוך שטועים. אנחנו זה... יש מצווה בתורה, כפרה, בסדר שאתה, אז אל תבעיה, טעו, אז מה יש? טעות זה דרך לימוד, אז גם בדרך עליון יש לימוד, זה דרך לימוד שלהם. זה חשוב מאוד לדעת, ולכן לדעתי החינוך חשוב מאוד לדעת, כשמישהו בא וצועק, טעו, אני אומר, אז מה יש, טעו. בדברים חשובים היה חושן. נכון, אבל כשלא שאלת את החושן, כששאלת את הרב אבטה, הם מביאים עובדות שטעו, ובזה הם רוצים לערער את כל המושג של האמונת חכמים. הדבר הראשון שבאים אליי בקושי, הם אומרים, טעו, כן, ודאי שטועים. כתוב בתורה שעשה את זה טועים. כל עניין שמתקנים. ברגע שאני מוציא את ה... אני אומר, אני לא נבהל מה אתה אומר, כן, ודאי שטועים, אז מה אתה רוצה? באותו רגע יורד את כל הטעות הגדולה שלהם. ובעיה אם הוא טועה ובטוח שהוא לא טועה. טוב, זה נושא כבר, אני כעת מדבר, מה הגישה שלנו צריכה להיות? החינוך אומר, אפילו טועה, למה? יותר טוב ללכת אחרי אחד שיש לו קצת טעויות, מה שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אז הטעויות יהיו 1,000 טעויות יותר. אני רוצה להכיר לכם את החינוך, כי זה חשוב מאוד בעיניי. למה? כי אני אומר לכם, זה מוריד את הקושיות, חלק גדול מהקושיות, שבאים אליי ואומרים שרבנים טועים, אבל מה יש? גם סנהדרין טועה. בפרשת השבוע אין תפקיד. הרב, החכם, יש שוטרים, יש שופטים, יש לוויים, כהנים ונביאים. זה מה שכתוב ביתר, זה מצב שלנו, חסר לנו הכל דברים האלה. נכון. היה סנהדרין קטן, היה שם לא אחד. מינימום 3 ו-23 בסמיון גדול 71 לא שבן אדם אחד הוא טועה או לא טועה מצב שלנו לא כל כך טוב נכון, נכון, אז מה אתה רוצה? ברור ש... אני רוצה לעשות תשובה אתה רוצה את המצב האידיאלי גם כולם רוצים מצב אידיאלי בטח אבל אני מדבר כרגע שהמצב הוא לא אידיאלי איך לנצל את המציאות שיש את המציאות של היום לעשות חינוך
לחזרה לאידאל. טוב מאוד, אבל עד שאתה תצליח עם החינוך, אתה חי היום גם כן, אתה לא חי מחר, אתה חי גם היום. מה החינוך אומר? אני רוצה להקריא לכם החינוך. החינוך אומר אפילו טעו בפירוש. בכוונה? לא. בכוונה. אתה יודע ידיעה ברורה שהם טעו. ידיעה ברורה שטעו. זה פשוט מאוד, אני אתן לך דוגמה. יש מחלוקת בגמרא אם צריפה יכולה לחיות 12 חודש או לא. אחד ודאי טעה. אחד אומר שכן, אחד אומר שלא. זו עובדה. וחוץ מזה אפשר לראות גם היום בעובדות בשטח, אתה יכול לראות שההלכה לא טעתה כאן. מבחינת העובדות. הם אומרים, אנחנו פוסקים להלכה שטריפה לא חיה, ואנחנו רואים שטריפה כן חיה. זה לא מפריע לי בכלל. אני ממשיך הלאה לנהוג את ההלכה, כמו החינוך. החינוך עוזר לי מאוד בעניין הזה. אני חושב שמצווה, לדעתי, מצווה לפרסם את החינוך. מה זה חינוך? ספר. מה זה? יש ספר שנקרא חינוך. מי כתב אותו? לא יודעים. כתבים את השם שלו, אהרון הלוי. מי זה? אהרון הלוי בזמן הראשון. לפני כמה זמן? לפני 7-8 שנה הוא כתב את זה. ספרדי אשכנזי? בספרד הוא כתב. בספרד עצמה. בשפיין. בברצלונה. חושבים שאנחנו יודעים מזה. החבר, בעל פלוקטה של הרשב"א, אבל אחרים אומרים שזה לא יכול להיות. לא מתאים, לא משנה. בהיסטוריה זה בלי שם. יש לה שם, אבל לא יודעים מי זה. אהרון הלוי, הוא כותב, אני אהרון הלוי. מי זה אהרון הלוי אנחנו לא יודעים. יש, גם הוא טעה, או, אני מצאתי הרבה טעויות שהוא טעה. גם הספר חינוך טעה. זה לא מפריע לי. כן. הוא טעה 100% שהוא טעה. בכמה דברים. אין ספק שהוא טעה בכמה דברים. אני כשכתבתי את הספר על... אז החינוך לדורנו, זה שם הספר שלי. החינוך לדורנו, זה שם הספר. זה טעמי מצוות או זה... הוא כתב גם טעמי מצוות וגם הלכות. אני את ההלכות לא כתבתי, כתבתי רק את החלק הזה של טעמי מצוות. הוא כתב שני דברים. כן. גם הלכות. בהלכות הוא טעה לא פעם. לא פעם. טעה אולי 10 פעמים לפי דעתי. זה מתאים, זה בדיוק מתאים למשהו. וזה רציתי להקריא לכם את הקטע שלו. מצוות טעם, יש... שתי מצוות, יש אחד לשמוע ואחד שאסור לא לשמוע. אני אקריא לכם את זה, תזיז את זה רק את ה... תזיז את המשימה שאני יכול לפתוח את הספר. כדאי לקרוא את הספר החינוך כי זה חשוב מאוד. זה פרשת השבוע וזה גם חשוב מאוד בפוליטיקה. ברגע שיש לנו, למשל, שואלים אותי מה אני בוחר. אני אומר, אני לא בוחר, אני רק מצביע. בוחר זה הכוונה שאני לבד מחליט מה לעשות. מצביע, אני עושה מה שאמור לי לעשות. אני לא בוחר, אני רק מצביע. בבחירות אני רק מצביע. זה טוב לי. במקום לשאול כל מיני קושיות על הרב, אני מתחיל עם הראש הקטן שלי, שאני לא יודע כלום במיוני ציבור. פשוט מאוד, כמה אני יודע. איך לתרגם מצביע? אני רק מזביע, אני לא בוחר, אני רק מזביע. אין לנו בחירות, יש לנו רק הצבעה. אנחנו לא בוחרים, הרב בחר. וקל לי, אין לי שום התלבטות, שום קושיות על עצמי, מי טוב יותר, מי פחות טוב. אני לא מכיר את המציאות, אני פטור מללמוד את כל המציאות, עד שאני אלמד את כל המציאות, יהיה עוד שתי בחירות, עד שאני יודע את כל זה. אז אני, זה חיים שקלים. הקל... זה חיים קלים. יש כאלה שצועקים עלינו שאנחנו בורחים בגלל זה. שאנחנו? בורחים, באחריות. ברגע שאתה בוחר, אתה צריך... בורחים, נו, אז מה? זה אמת? מה? מה? זה שאלה. לא אמת. לא, זה לא בורחים. שיהיה יותר כוח, יהיה יותר אחריות. כן, כן. זה קל לזוח. לא, זה מבחינה מסוימת, הם טוענים, אתה בורח, אתה בורח מהחיות עצמית. אבל במקומות שהחיות עצמית רק מביאה נזק, אז כדאי לברוח מהחיות עצמית.
כשאתה אחרי אחריות עצמית אין לך את הכלים ענייני ציבור זה, זה צריך בדרך כלל להיות אנשים שיש להם ציבור איתם אנשים שחכמים ביחד חושבים ולומדים אדם לבד לדעת את כל ענייני ציבור קשה מאוד כתוב שאין אדם מכיר חללה של רשות מה שהמלך חושב האדם פשוט לא יכול להבין אין המושג כמה המלך צריך לקבל מחשבות בכל מיני דברים מקבלים. השלטון, אדם מול השלטון, חז"ל אומרים שהאדם מול השלטון הוא בכלל קטן. כי השלטון יש לו הרבה הרבה ידיעות ואינפורמציה ואחריות ומחשבות, תוכניות. אתה לעולם לא תוכל לעמוד במקום של שלטון. מה האינפורמציה היה למשה רבינו? מה קור אינפורמציה? אני לא יודע עכשיו, אתה שואל את היסטוריה, אני לא יודע. בתורה כתוב. לא הייתי שם, לא כתוב בתורה האינפורמציה שלו. לא. אני מדבר ככה ש... מה ההבדל? למה טוב לי לקבל אחריות של אחרים בענייני ציבור? נוח? לא. מי יודע מה טוב? כי אני לא יודע את האינפורמציה שצריך לדעת. אין לי את הכלים. אני אדם פרטי. אדם פרטי לא יכול לדעת אף פעם את כל האינפורמציה שיש לשלטון. ככה כתוב, כתוב חללה של רשות. אז אומרים שהרשות, השלטון הוא חלל שלם, עולם שלם בפני עצמו. יש אינפורמציה פייק. גם אינפורמציה היום, הרבה. שסוטה אותך. אינפורמציה זה לא קונטריון. אני אגיד, אני שומע רדיו, אז ברדיו אני רוצה מהרדיו ללמוד, כלום. למה? אני שומע אחד ככה, והשני בבית זה כיפך. ואני צריך לבד להחליט, אני לא יודע להחליט. והדברים הגורלים של האומה, זה לא פשוט להחליט. אז לכן... אתה מקבל הוראות סוטות אחד לשני. אז אמרו לי, באף אופן לא גימל. באף אופן לא גימל, ואמרו לי יש אותי יותר, כבר לא זוכר. בהתחלה... ואני עשיתי. עכשיו אומרים רק גימל. אותם אנשים. באף אופן לא גימל, ורק גימל. אותם אנשים אמרו לי. אני עושה מה ש... כמו שאתה אומר, אבל... זה... אף פעם לא גימל, ורק גימל. נו, מה? זה דמוקרציה. איזה דמוקרציה? זה אמרתי, זה... שיזופרניה. פנסיונר, קמלאי, הוציא גימל, ואתה אפשר של שנה ראשון. זה מה שאמרנו, עושה לך רב. לא, בהתחלה אמרו, באף אחד לא גימל, כי יש אותיות היו שם. נו, ספיר, אתה עושה פנסיה, אתה גימל, עושה, קמלאי. מי, זה חודש... זה היה בעירייה, זה נכון, בבחירות לעירייה היה דלת ת. זה לא הייתה בעיה, לא גימל. לא, לא משנה. אם אני פעם אומר, זה לא חסר על אחריות, הפוך, זה אחריות לא לקבל אחריות. במקרה, מול שאלה גורלית של ציבור, ואתה אדם פרטי שאתה לא יודע מה הציבור צריך לדעת, זה לא חסר על אחריות לכל, זה אחריות, בעיניי זה אחריות. לומר אני לא יודע מספיק ואני סומך על מי שיודע יותר ממני. נביא, הוא היה אדם פרטי? נביא. נביא של ישראל. אני לא רוצה לדבר. הוא אדם פרטי? אליהו זה לא הנושא עכשיו. אנחנו עומדים עכשיו במה שכתוב פה. אנחנו נמצאים במצב נתון. מה שאתה רוצה שיהיה, אני גם הייתי שמח אם היה לנו. אנחנו נמצאים במצב נתון. אבל צריך לדעת... ספרשו שאתה סיבות נצטילת. אנחנו צריכים לדעת איך לחיות במציאות, ולא רק באידיאלים. לחיות עם האידיאלים זה טוב לחשוב על האידיאלים. אבל לחיות צריך לחיות עם המציאות. יש כאן קטע גדול, ארוך מדי, אני אקצר קצת את הדברים. כתוב כך, מצווה לשמוע בדין הגדול לעשות כל מה שיראו אותנו בתורה. כתוב כך, כל מה שאומרים לנו לעשות. כתוב, אשר יראוך על המשפט אשר יראוך תעשה. ואין הפרש בזה, אם בין שאומרים שזה מדעתם, או שהוציאו את זה מהעיקש, מהעיקשים של התורה. מה שהם אומרים לך, אתה חייב לשמוע עליהם.
אף על פי שהיום אין סנהדרין, צריך, פה הנקודה חשובה מאוד, לכאורה זה לא בדיוק אותו דבר, אבל פה אחיד הוא מסביר לנו סדר, עושה לנו סדר קצת בעניין. המצווה נאמרה על סנהדרין, הסנהדרין שיושבת בלשכת הגזית. הסנהדרין שיושבת בלשכת הגזית, לה יש את הסייעתא דשמיא מיוחד. אספר לכם דוגמה מה שהיה, אני שאלתי את הרב אלישיב, כשהיה חטופים, בני ערובה, מה ההלכה אומרת אם לשחרר אותם בכוח ויהרגו אנשים או שלהיכנע? אם יש בזה סדר של יש לך. איפה זה? אני זוכר מה שאתה אומר. אנטבה, אתם זוכרים את אנטבה? כן. שאלתי אותו מה הדין תורה בזה. אמר, אני שמח שלא שואלים אותי, כי לדבר כזה סנהדרין. מה? לזה צריך סנהדרין, לשאלות כאלה קשות צריך סנהדרין שיענה. אדם פרטי, אפילו גדול כמו רב אלישיב, לא יכול לומר, הוא פוחד לקבל אחריות על שאלה כזאת. זה סנהדרין, זה היה שעת שמיא מיוחדת לעם ישראל, היה להם סנהדרין בלשכת הגזית בית המקדש. וגם הם טעו. התורה אומרת ברורה שאם הם טועים איזה מצווה של קורבן מיוחד, גם הם יכולים לטעות. ומה היה בספרד בזמן של הספר? לא משנה, יש לנו ככה, יש... היה בית דין מרכזי בספרד? אני לא יודע, יש דבר כזה, אני אסביר לכם מה שאומר הרבי זקה לוי, דורות ראשונים, אומר דבר חשוב. סיכום של חכמי הדור, למשל, למה המשנה מחייבת? היות וכל רבי אסף את חכמי הדור וסיכמו ביניהם שזה יהיה המשנה, אז זה כמו סנהדרין. אחרי כן באה הגמרא, רבשי חתם את הגמרא, אז אין חולקים על הגמרא. אף פעם שבגמרא יש גם טעויות. זה עובדות, במציאות הם טעו. אני לא נבל מזה, רק אחרי הוא נותן לי אפשרות להגיד מילים קשות כאלה. כולם מנסים לטייך את השאלות האלה. אני לא רוצה לטייך אותם כי זה שקר, אי אפשר לטייך אותם. כי אחד אומר שטריפה חיה, אחד אומר טריפה לא חיה, זה עובדה שאחד טועה, אי אפשר שיש להם צודקים. אז אנחנו צריכים ללכת אחר כך בא כמו השולחן ערוך היה כאין זה. כי עם ישראל קיבל את השולחן ערוך הזה גם כאילו הפך להיות סנהדרין. באיזה תהליך היה התקבל שולחן ערוך? זה היה החלטה של... אין החלטה, זה פלא. זה פשוט עובדה, זה קרה בשטח, כן? על זה כותב רבי יצחק את פרויר, שזה אחד הניסים של עם ישראל. זה פשוט קרה עובדתי וזהו. יהודי בצפת כתב ספר, יהודי בצפת כתב ספר, והקדוש ברוך הוא דאג שגם הרבו יוסיף את ההגהות שלו. עם ישראל קיבל את זה. ולא היה דיון של רבנים? בלי כינוס של רבנים, עם ישראל קיבל. זה משהו מיוחד. השולחן ערוך הזה, יש לי ספר... מה עם רמב״ם? רמב״ם לא התקבל לגמרי, התקבל חלקית. יש אלו שאומרים זה רמב״ם. זה רק התימנים. לא, זה חב"ד. לא, הם לא הולכים, זה לא נכון. הלכה למעשה הם לא הולכים כמו רמב״ם, הם רק לומדים רמב״ם. הם מכבדים את הרמב״ם יותר אולי מאחרים, אבל לא שהולכים אחריו להלכה. אני רואה שלא התחלנו, אני רואה, כבר הגיע הזמן. אז אולי שבוע הבא אני אקריא לכם את החינוך, זה כדאי. זה נושא מאוד חשוב לדעתי. תודה רבה, כבוד הרב.